שלום, אני יבגני גרקוב, אני CTO של טוקן ID. היום אני רוצה להדגים אפליקציה טוקן קארד, ובמיוחד אונליין פיימנט האפשרות שלה. להתחלה אנחנו נלך לדף שמוקדש לבנק אפ. כאן יש הוראות איך להוריד ולהתקין פלאגין. אז אנחנו נלך לפי ההוראות. קודם כל, אז בגלל שהאפליקציה שלנו מותקנת, וגם יש מותקן ברקוד סקאנר, אנחנו מיד נתחיל בהתקנה של פלאגין. קודם כל אנחנו מורידים קובץ עצמו, לא רוצה שנריד אותו. הנה אנחנו רואים שהוא ירד. אנחנו צריכים לפתוח extensions של גוגל כרום. הנה extensions. אנחנו נתקין, הנה יש פה גרסה ישנה, אנחנו נמחק אותה. ועכשיו אנחנו נתקין extension שלנו, הפלאגין עצמו. אנחנו נגרור אותו ל-extensions. add extensions, יופי, הוא הותקן, ואנחנו עכשיו רואים אייקון שלו בצד ימין. עכשיו אנחנו מוכנים לרכישות אונליין. כמובן כאן צריך ללכת לדף של אלי-אקספרס, אבל אני אסתפק בהדגמה שלו, שהיא נמצאת גם כן פה. הנה הדגמה שלו, הדף של רכישה ל9 יורו. כאן אנחנו יכולים ללחוץ על פלאגין. הפלאגין הזה מיד זיהה מה שהיה בדף, הסכום והקרנסי. וכאן מתחילה האפליקציה שלנו. אנחנו לוחצים על אפשרות אונליין פיימנט, שמיד מתחילה לסרוק QR קוד. היא סורקת QR קוד, מקבל את כל המידע של דף לתוך אפליקציה, ומציגה לנו 3 אפשרויות של תשלום. תשלום ראשונה פייפל, בנק הפועלים וביטקוין. היום נשלם בפייפל. כאן הנה היוזר הדגמה שלי. אני רק צריך להכניס סיסמה. ממש פשוטה. לוחצים על לוגין. הנה, עכשיו פייפל מזהה אותי. מעביר כסף לאפליקציה, והאפליקציה מנפיקה QR קוד, מנפיקה כרטיס אשראי, שהוא מוזרק ישר לתוך הדף. הנה, אפשר לראות. תתקרבי בבקשה. הנה, יופי. עכשיו אפשר ללחוץ על התשלום ולגמור עסקה. תודה.